לו את המחלה, והיה לו ניתוח, והיה נראה שיש תוצאות טובות, אבל לפני כמה זמן זה חזר, וסבל, וטיפולים, עד שאתמול, אתמול שלשום, ניצחו, ונשמתו עלתה השמיימה. ואנחנו רק יכולים לומר שהשיעור יהיה לעילוי נשמתו, שיהיו דברי התורה לעילוי נשמתו ויהיה מליץ יושר על כולנו. נזכה בעזרת השם שמחה השם דימם על כל פנים ונאמר אמן. טוב. וגם אלה שנספו בכיסא הנחת, לילה בדולח. שזה עכשיו? אתמול בלילה. כפי שהודעתי בהודעות ששלחתי היום, שאפשר ללכת היום מחיל אל חיל. אפשר ללכת מהשיעור פה, בשעה 8:30, והשיעור בעזרת השם מסתיים כרגיל בשעה 9:30, ולאחר מכן, בשעה 9:30, אנחנו נתפלל פה ערבית, בתקווה שיהיה לנו מניין, אבל ב-9:30 אמור להתחיל פה בבית חב"ד, בחוב ליד הסופר פארם, ממש פה, 50 מטר, זאת אומרת, אמור להתחיל שיעור של הרב מאיר אליהו. הרב מאיר אליהו זה תופעה שצריך לראות את התופעה הזאת. זה משהו לא יאומן. קשור לעבוד את היד? לא. זה שמצטט דברות וזה? כן. זו תופעה מיוחדת במינה, כמדומני שהוא בעל תשובה. בגיל 16, הוא למד בתיכון לא דתי. בגיל 16 הוא נתפס לאיזה מדרשייה שמקרבת נערים צעירים, ומשם הוא גילה את היהדות, גילה את התורה, לא עבר הרבה זמן ונכנס לישיבה, והיום הוא מרביץ תורה לעדרים, מחיבר ספרי שו"ת, וכשהוא מוסר שיעור, אז זה נראה כאילו כל ספרות חז"ל פרוסה בפניו. הוא באמצע השיעור, הוא עושה י"ב עמוד ב' במסכת סוטה, ג' עמוד א' במסכת מכות, ל"ג עמוד א' במסכת סנהדרין. בשלושת המקומות האלה הגמרא אומרת שככה וככה וככה, וגם בזוהר חדש, פרשת תרומה, עמוד רש כף זין, דף רש כף זין עמוד ב', לא, רגע, רש כף זין עמוד א', שם אומר הזוהר הקדוש, וזה, והוא חוזר על זה עוד פעם ועוד פעם, ואומר דברים מעניינים, ומטבל את זה בסיפורים, וגם מילתא דבדיחותא, וגם דברים עמוקים, ויש לו ספרי, לא רק, יש לו ספרי הלכה, כבר כשהוא מדבר, אז כבר, כפי שכבר כתבתי בספרי, בשו"ת מרכבות ארגמן, חלק ג', סימן ל"ד, העליתי שמה, היינו שמה באורך מחלוקת הפוסקים, וגם בחלק ד', סימן א', נגעתי בזה מזווית אחרת. בקיצור, זו תופעה, והוא יהודי צעיר, כן? לא יודע, בין ה-30 וכמה, לפי דעתי, לא יותר. והוא מסתובב היום בכל הארץ, מוסר שיעורים, למשל, כשהוא מגיע לרעננה, הוא גם, איך אומרים, ברשת באתרה לא קדישה, באתרים, יש לו, הוא גם כן, ויש הרבה סרטונים של שיעורים שלו, עם הרבה צפיות, ויש אתר רשמי של הרב מאיר אליהו, שם כתוב בכל יום איפה הוא מוסר שיעורים, אז היום הסתכלתי וראיתי שברעננה זה השיעור השלישי, הוא נמצא לפניכם כפר יונה, ולפניכם בנתניה, השיעור האחרון בדרך הביתה לירושלים כנראה הוא עובר ברעננה. אז זה יהיה פה ב-9:30, וזו תופעה שכדאי לראות אותה, וכשתראו אותה, תזכרו מי סיפר לכם עליה בפעם הראשונה, אם לא ידעתם עד עכשיו. טוב, אנחנו כבר, האמת היא שכבר דיברתי על התופעה הזאת פעם אחד השיעורים, הזכרתי את זה. טוב, לעצם העניין, אנחנו היום בשיעור על תפילת מנחה, והקשר לפרשת השבוע הוא ברור. הרי בפרשת השבוע אנחנו למדים על יצחק, ויצא יצחק לסוח בשדה, ויישא עיניו, וירא, והנה גמלים באים. אז חז"ל אומרים שהוא יצא לסוח בשדה, ושיחה זה לשון תפילה,
כפי שאומרת הגמרא, כפי שאומרת הגמרא במסכת ברכות, ששיחה זה לשון של תפילה, אין עמידה אלא לשון תפילה, שנאמר ויעמוד פנחס ויפלל, ואין שיחה אלא תפילה, שנאמר תפילה לעני כי יעטוף, ולפני השם ישפוך שיחו. אז יצחק יצא לסוח בשדה לתפילת תפילת מנחה, ולא עבר רגעים מספר, וישא עיניו וירא, והוא רואה את רבקה על הגמל. על מה כל יהודי מתפלל? יהודי, בן כמה יצחק היה שהוא לקח את רבקה? בן 40? מה? ויצחק, בן כמה הוא היה? 40 שנה, יפה. יצחק היה יהודי בן 40, מה שנקרא בישיבות אלתר בוכר. כבר קשישה, כן? קשיש. כבר ההורים שלו דואגים. כן? אברהם אמר, אני כבר מוכן לשלם עליו הרבה כסף. שטר כל טוב אדוניו בידו. מה זה שטר כל טוב אדוניו בידו? נתן לו כרטיס אשראי על החשבון. סידור מלא. רק תביא לי בחורה אגונה. פנה לשטחנים, פנה לאליעזר, עשה את כל מה שצריך. מה היה חסר? היה חסר תפילה. ויצא יצחק לסוח בשדה, ויער והנה גמלים באים. גמל מלשון לגמול, לגמול טוב. ברגע שאתה מתפלל, גומלים ממך הרבה... גומלים ממך הרבה דברים טובים, ורבקה מיד הגיע. כן, עובר לעשייתן, עובר לתפילתן, מיד הגיע. על זאת יתפלל עליך כל חסיד לעת מצו. אומרת הגמרא מסכת ברכות, מה זה לעת מצו? זו אישה, שנאמר מצא אישה, מצא טוב. לעומת זאת כתוב, מוצא אני מר ממוות את האישה. ודורשי רשומות אף אמרו שנשים, ראשי תיבות, שומר נפשו ירחק מהם. אבל, אז באמת הגמרא מספרת, שבמערבה, בארץ ישראל, כשהיו פוגשים איזה חתן, היו שואלים אותו מצא או מוצא. האם אתה בגדר מצא, מצא אישה מצא טוב, או שלא זכית, ואתה בגדר מוצא אני מר ממוות את האישה. הגאון מווילנה אומר, שלא לחינם מצא אישה מצא טוב, נאמר בלשון עבר, מצא אישה. ואילו מוצא אני מר ממוות את האישה, נאמר בלשון הווה. כי אדם שיש לו אישה רעה, הוא לא מתרגל לזה. וכל דבר רע, לא מתרגלים. אדם שיש לו כאבים, הוא סובל מזה כל יום, הוא צועק, הוא מוצא את הכאבים האלה, את הצער הזה, כל יום מחדש. מוצא אני מר ממוות את האישה. אבל אדם שהיה לו, שקיבל דבר טוב, קיבל אישה טובה, הוא לא מודה על זה כל יום מחדש. הוא התרגל, זה כבר נהפך להיות רגיל. מחפש עכשיו משהו יותר חדש, יותר טוב. אז מצא אישה בעבר, אבל אישה רעה זה מוצא. אז יצחק ודאי התפלל, כל חסיד, יצחק, חסיד, התפלל לעת מצו אישה, על זה הוא התפלל, ויער, והנה גמלים באים, והנה רבקה על הגמל, ישר קיבל את הזיווג שלו. ומכאן אולי אפשר לומר סמך למה שחזל אומרים במסכת ברכות, וו עמוד ב' מסכת ברכות. אומרת הגמרא בעמוד הראשון של החוברת שלפנינו במקור הראשון, בשורה הראשונה, ואמר רבי חלבו, אומר רב עונה, לעולם יהיה אדם זהיר בתפילת המנחה, שהרי אליהו לא נענה, אלא בתפילת המנחה, שנאמר, ויהי בעלות המנחה, ויגש אליהו הנביא. כשאליהו הנביא היה לו את כל הסיפור הזה עם נביאי הבעל, והוא התפלל לשם, אז ויהי בעלות המנחה ויגש אליהו. רואים שמנחה זה עת רצון. ורואים שתפילת מנחה יש בה משהו מיוחד מעבר לשחרית וערבית. הקיצור שולחן ערוך, הרב גנצפירד. פעם היינו יודעים שקיצור שולחן ערוך זה רק הרב גנצפירד. היום יש קיצור שולחן ערוך של הרב חיים דוד הלוי. ויש קיצור שולחן ארוך בהלכות יורה דעה של הרב פויפר. ויש, איזה עוד קיצור שולחן ארוך? קיצור שולחן ארוך, כן, יש, היום יש הרבה קיצורים. שולחן ארוך מקוצר, יש היום הרבה קיצורים. אגב,
אחרי אדם, רבי יאיר דנציגר, אז הוא רצה לחבר ספר של הלכות, ולא רצה שיעשו לספר הזה קיצורים. אז הוא אמר, אני אקרא לספר הזה חיי אדם. אף אחד לא יכתוב קיצור חיי אדם. אז יש קיצורים. אז קיצור שולחן ערוך הרב גנצפירד, כן? כמו שהרבנים, כותבי השוטים, שיש שני שוטים עם אותו שם לשני רבנים, אז הם כותבים שוט ארץ צבי פרומר. כי יש ארץ צבי פרומר ויש ארץ צבי. שוט צמח צדק הקדמון, כי יש צמח צדק של אחד האדמו"רים לבית חב"ד, ויש צמח צדק הקדמון לפני 400-500 שנה. אז קיצור שולחן ערוך גנצפירד כותב בעמוד הראשון, מתחת למה שקראנו, אמר רבי חלבו, אמר רב הונא, לעולם יזהר אדם בתפילת המנחה, שרי לא נענה אליהו, אלא בתפילת המנחה, שנאמר, ויהי בעלות המנחה ויגש אליהו. והטעם שתפילת המנחה היא חשובה כל כך, מפני, כי תפילת השחר זמנה ידוע, בבוקר בקומו ממיטתו יתפעל מיד קודם שיהיה טרוד בעסקיו. וכן תפילת ערבית בלילה, זמנה ידוע, בבואו לביתו והוא פנוי מעסקיו. אבל תפילת המנחה זמנה הוא בעוד שהיום גדול, והאדם טרוד בעסקיו, והוא צריך לשים אל ליבו ולפנות מכל עסקיו ולהתפעל, על כן שכרה הרבה מאוד. אז אדם שנמצא באמצע היום, זה יותר קשה. כשהוא מתחיל את הבוקר, אז הוא יודע, הוא מתחיל את הבוקר, סדר מסוים, הולך למניין הקבוע, ארוחת בוקר, מוריד את הילדים, מתחיל את היום אחר כך. כשהוא חוזר בערב, אז הוא מסיים את היום עם תפילת ערבית. אבל תפילת המנחה שהיא באמצע, שהיא באמצע, בזמן שאדם באמצע טרוד בעסקיו, פתאום הוא מוצא, הולך למנחה, איזה רושם זה עושה, איזה עת רצון זה מוליד ומעורר. כתוב, ויצא יצחק לסוח בשדה לפנות ערב. מה זה התפילה שמתפעלים לפנות ערב? זה התפילה, זה הזמן. אמנם יצחק לא קרא לזה מנחה זאת, שלעולם אנחנו קוראים לזה מנחה, מיד נדבר על זה. בשלמה תפילת שחרית, אנחנו קוראים לה שחרית, למה? כי היא השחר. וערבית? כי זה ערב. אבל למה למנחה אנחנו קוראים מנחה? זה מתנה. והשחרית זה לא מתנה. אבל אולי באמת לפי זה אפשר להסביר, ששחרית זה בבוקר, זאת אומרת, זה בזמן שאנחנו פנויים, תחילת היום, ערבית, זה בזמן שאנחנו פנויים סוף היום, אבל מנחה זה תפילה שאנחנו מנדבים מהזמן שאנחנו כבר נמצאים באמצע, זה כבר מתנה, אולי, לא יודע, זה כבר... והיא בעלות, נכון. אצל אליהו כתוב, והיא בעלות המנחה, נכון. אז רואים שאליהו מתי נענה? רק בתפילת המנחה. והתפילה הזאת יש בה עת רצון, ומביאים בשם הבעל שם טוב. במקור מתחת לכך, בספר מגן אברהם, שזה המגיד מבריסק, לא המוגן אברום הידוע. מגן אברהם בריסק, כן. הוא כותב בעמודה השנייה, וכמו שאמר אבא מרי בשם הבעל שם טוב, שגם זה האיש המוטרד מעסקיו כל היום בשווקים וברחובות, וכמעט ששוכח שיש בורא עולם, אבל רק בעת שמגיע הזמן תפילת מנחה, עולה על זיכרונו שהגיע הזמן תפילה וגונח ונאנח בליבו בהתבוננות, איך שפנה כל היום באבלי העולם, והוא רץ לסמטה אחת מן הצד ומתפלל, אגם שאינו יודע כלל מה הוא מדבר, עם כל זה, גם זה חשוב ויקר מאוד לפני הבורא ברוך הוא, וההנחה שלו בוקעת רקיעים. אדם שבאמצע הביזנס, באמצע השווקים, פתאום הוא פונה לאיזה סמטה ומתפלל, אפילו רק ההנחה שלו בוקעת רקיעים. אז הרבה אמרו בספרים על גודל מעלת תפילת מנחה. והמקור שלה מפרשת השבוע. אנחנו יודעים שהתפילות, יש מדמר שאומר אבות תקנו, ויש מדמר שאומר שהכנסת הגדולה תקנו אותם כנגד הקורבנות. אם זה האבות, אז יש לנו בעצם את אברהם, שעליו נאמר, וישכם אברהם הבוקר אל המקום אשר עמד שם, ואין עמידה אל לשון תפילה. יש לנו את יצחק, שנאמר מה שאמרנו מקודם,
ויש את, את, את היעקב שתיקן תפילת ערבית שנאמר ויפגע במקום וילם שם, ואין פגיעה אלא תפילה שנאמר וכולי. אז יש לנו את שלושת האבות, וידוע שהטור כותב כל אחד מהאבות, האות השנייה בשם שלו. אברהם זה בית, בוקר, יצחק זה צדיק, צהריים, ויעקב זה עין, ערב. ערב, בוקר וצהריים, השיחה ומלח. זה האבות הקדושים, הם תקנו את התפילות האלה. בתור מילתא דבדיחותא אומרים שיעקב אבינו תקן תפילת ערבית, כי האפשרות השנייה שלו הייתה להשכיב 12 ילדים לישון. אז הוא תקן תפילת ערבית. זו הסיבה שגם אני נמצא פה ביום חמישי בערב השיעור, כי האפשרות השנייה היא להשכיב כמה תינוקות לישון, אז אני פה. סתם. אז אם כן, והיה זה שכרי. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, שהתפילות הן כנגד הקורבנות. מי שבטל בית המקדש, ואין לנו לא אישים ולא אשם, אז כנגד העבודה של הקורבנות, יש לנו את העבודה של התפילה, איזו היא עבודה שבלב, הווה אומר זו תפילה. תפילה שחרית כנגד קורבן תמיד של שחר. תפילת מנחה כנגד קורבן תמיד של בן הארבעים. הרי את הכבש האחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין הארבעים. יש לנו שני כבשים שמקריבים אותם כל יום. זה קורבן התמיד. וזה הקורבן, יש איזה מדרש שאומר שהקורבן התמיד זה הקורבן הכי מעל כולם. מעל קורבן פסח, מעל קורבן תודה ועולה וחטאת ודאי. קורבן התמיד. וזה המעלה. יש אנשים שהם בגדר קורבן התמיד. מה הכוונה קורבן התמיד? שהם אנשים שאתה רואה שהם קבועים במה שהם עושים. יש למשל מגידי שיעור שכבר 30 שנה כל בוקר מגיע, מוסר את השיעור, או הוא קורבן התמיד, הוא לא רץ ממקום למקום ומפתח שיעור אחר וסוגר את השיעור ההוא ופה ושם. כל הזמן נמצא באותו מקום, מגיע תמידים כסדרם ומוספים כהלכתם. זה המעלה של קורבן התמיד. אז יש לנו את קורבן בוקר שחרית בין הארבעים, ויש לנו את תפילת ערבית כנגד איברים ופדרים שהיו קרבים על גבי המזבח ומתעכלים על גבי המזבח כל הלילה. אז יש שתי אפשרויות כנגד מה התפילות. אז אנחנו צריכים להבין, א', מהו הזמן הנכון שראוי להתפלל בו את תפילת המנחה? לכתחילה ובדיעבד. צריכים להבין למה קוראים למנחה מנחה. וצריכים לעסוק בעוד כמה שאלות מעניינות. אז אנחנו נתחיל בעזרת השם. אנחנו נתחיל עם הגמרא במסכת ברכות, בדף כ"ט עמוד ב', בעמוד מספר 2 בחוברת. הגמרא אומרת למעלה, אמר רבי חייא בר אבא, אמר רבי יוחנן, מצווה להתפלל עם דמדומי חמה. כלומר, יש מצווה לאדם להתפלל עם דמדומי חמה. כלומר, בבוקר, כשהחמה מניצה, זורחת, נצח חמה, ובערב, אומר רש"י, עם שקיעת החמה. זה שיטה של רבי יוחנן, ואמר רבי זיירא, מה יקרא? יראוך עם שמש, עם שמש, לפני ירח דור דורים. אז יראוך עם שמש. כשהשמש משנה מצב, זה זמן התפילה. מלילה לבוקר ומבוקר לערב. תפילת שחרית, תפילת מנחה. אבל לי תיעלה במערבה אמן דמצלה עם דמדומי חמה. בארץ ישראל היו מקללים את מי שמשתעת עם תפילת המנחה עד הרגעים האחרונים של שקיעת החמה. מאיתמה דילמה מטרפה לישתה. אולי תתערף עליו דעתו.
תתערף לא דעתו, תתערף לו השעה, ובסופו של דבר, אל תאמר לכשאפנה אשנה, שמה לא תפנה. אז רואים פה כבר שהגמרא דנה, האם כדאי... מה? מה זאת אומרת, יש את הבעיה? הנה, לא, בסדר, טוב. זה כבר פה אנחנו רואים שיש פה כבר סתירה, או בעצם שאלה, מה להעדיף? בעצם אפשר לומר פה, אני כבר בשלב הזה יכול להכניס מה שכותב החתם סופר בהקדמה שלו לחידושים על מסכת חולין. כשהתחילו ללמוד מסכת חולין אצל הישיבה הרמה בפרשבורג עם החתם סופר, אגב, שמעתי השבוע וורט מהנין של החתם סופר, נראה לי כבר הבן של הנין של החתם סופר, רב עקיבא סופר, שהוא נקרא פרשבורגר רוב, הרב של פרשבורג, רב עקיבא סופר, בעל הדעת סופר, היה את החתם סופר, הכתב סופר, השבט סופר, הדעת סופר. אז כותב, אומר רב עקיבא סופר, אומר ככה, אנחנו מתפעלים כל יום, לא כל יום, אומרים מדי פעם את הפסוק, אל תשליחני לעת זקנה. אז אומר, מה הפשט? הרי אדם נהיה זקן, הגוף זה כבר לא אותו דבר, כן? אדם נהיה זקן, הגוף נחלש, כוחו כבר לא במותניו, זה ברור, כן? הוא כבר לא רץ והולך כמו פעם. אבל כשיש כלי שנשבר, אז יש פעמים שהכלי אומנם נשבר, אבל הוא עדיין נושא מעין מלאכתו הראשונה. למשל, נטלה, כשנשבר לה הידית, אז הכלי קצת נשבר, אולי אפילו נזדק למעלה, אבל עדיין אפשר, היא כלי קיבול, היא עדיין נושא מעין מלאכתה הראשונה. ולגבי דיני תומה וטהרה, היא עדיין מקבלת תומה, זה עדיין כלי. לגבי מוקצה, אם זה נשבר בשבת, ודאי שזה לא מוקצה. אבל יש כלי שנשבר, והוא כבר לא עושה מעין מלאכתו הראשונה. ואז משליחים אותו. משליחים אותו להשפעה, אז הוא כבר לא מקבל תומה. אם היה לו תומה, התומה בוקעת, זה כבר לא כלי. בשבת ייתכן שהוא כבר נחשב מוקצה, אם הוא נשבר מערב שבת, תלוי אם נשבר מערב שבת, נשבר בשבת. אור החיים סימן שמחת. שם מבואר הדבר הזה. אז אמר הפרשבורגרוב, גם כשאדם נהיה זקן והגוף שלו קצת נשבר, נתפעלים לקדוש ברוך הוא, אל תשליחני, שאני עדיין אעשה מעין מלאכתי הראשונה, ולא יהיה שבר כלי ממש שישליחו אותי כאבן שאין לה הופכין. שעדיין אני אהיה ראוי לעשות מעין מלאכתי הראשונה. שעדיין יהיה כוחו במותניו באופן יחסי, צלול, כמו שמספרים על רב הכולל בניו יורק, איך קראו לו? לפני הרבה שנים. רבי יוסף משהו. היה רב הכהל בניו יורק, והיה יהודי תמיד חכם, הרבה הקשיבו לשיעורים שלו, הדרשות שהוא... מה? לא נראה לי. הדרשות שהוא דרש, הביאו מאות לשמוע את דרשותיו, אבל בשנים האחרונות הוא מאוד סבל, וחי בבדידות ובעוני. בשנה האחרונה של חייו, הוא ביקש שיקחו אותו עם כיסא גלגלים לבית הכנסת בשבת תשובה, כי הוא רוצה לדרוש שבת תשובה. השמועה התפשטה שרבי יוסף הזה, שאני לא זוכר את השם משפחה, לא. שרבי יוסף הזה בא לשמוע, בא למסור, ואנשים הבינו ככל הנראה, הרגישו שזה תהיה הדרשה האחרונה שלו. שכשנה הבאה הוא כבר לא ידרוש. אז באמת הגיעו, כל האנשים הגיעו, הביאו אותו עם הכיסא גלגלים, לקחו אותו לבימה, והוא התחיל את הדרשה ואמר, הרמב״ם אומר בהלכות תשובה. ואחרי שהוא אמר את המשפט הזה, הוא ניסה להיזכר מה הרמב״ם אומר בהלכות תשובה, והוא לא הצליח להיזכר. אז הוא התחיל עוד פעם, הרמב״ם אומר בהלכות תשובה, והוא עוד פעם שכח מה שהוא רוצה להגיד. וככה ניסה עוד פעם ועוד פעם, עד שבסוף הוא פרץ בבכי, והוא אמר לקהל, תראו מה זה בן אדם, אני שלפני כמה זמן ידעתי את כל הרמב״ם בעל פה,
כל התורה, הייתי נחשב לבקי וחריף, אני לא יכול עכשיו להגיד לכם מה אומר הרמב"ם בהלכות תשובה. בגאה בבכי, וכל הקהל בכה ביחד איתו, וזו הייתה הדרשה הכי מוצלחת שלו. מבחינת ההתעוררות שהוא הצליח להוביל את הקהל, זו הייתה הדרשה הכי, מרביה, הכי הרבה אפקט. אבל איך הגעתי לזה? מה זה היה קשור פה? אז התחלתי עם החתם סופר, נכון? אז הפרש בורגרוב והסבא רבא חתם סופר. כן, אל תשליחי. טוב, אז החתם סופר בחידושים למסכת חולין, בהקדמה לחידושים למסכת חולין, כותב רעיון יפה על פרשיות השבוע וירח חיי שרה, שמחבר אותנו לנידון מתי הזמן הראוי להתפלל מנחה. אנחנו נראה בעזרת השם בהמשך שזמן מנחה לכתחילה זה זמן מנחה קטנה. אנחנו מחלקים את זמן המנחה, שזה משעה 6:30 עד שקיעת החמה / צאת הכוכבים, כי זה הזמן שבו אפשר להקריב את קורבן התמיד של בין הארבעים. אבל לכתחילה היו מקריבים את זמן קורבן התמיד משעה 9:30, ולכן זה מנחה קטנה, וזה הזמן שלכתחילה צריך להתפלל תפילת מנחה. בדיעבד, אם היו מקריבים את קורבן התמיד של בין הארבעים משעה 6:30, יצא פעמים שלא הייתה ברירה, למשל בערב פסח שחל בשבת, היו מקריבים את קורבן התמיד מוקדם, אחרי 6:30 שעות, למה? כי שלא יבואו קורבן פסח לא... שיכולו לי, קיצור, שיכולו... אז לכן, ולכן יש באמת אומרים שבערב פסח זמן מנחה לכתחילה הוא מנחה גדולה. זה שונה. יש אולי יום בשנה או שבהם אנחנו רואים שזמן מנחה, אבל לפי מה שפוסק השולחן ערוך, ביום כיפור, טוב, כי אנחנו צריכים להספיק גם נעילה. שבת חנוכה, בגלל שנוכל, כן. בתשעה באב, למה? כן. הפוך, אנחנו רוצים, ככל שהזמן יותר מאוחר, האבלות פוחתת. לא יודע, לא שמעתי, אבל אולי אתה צודק. מה רציתי לומר? שהשולחן ערוך פוסק, מרן השולחן ערוך פוסק, תראו, בוא כבר נראה בעמוד מספר 4, ותזכירו לי לחזור לחתם סופר בהקדמה לחידושים למסכת חולין. ניתן פעם בודק פה את הערנות. בעמוד מספר 4 בחוברת, יש פה צילום מהשולחן ערוך, סימן רש למד ג', סעיף א', אומר השולחן ערוך, מי שהתפלל תפילת המנחה לאחר 6 שעות ומחצה ולמעלה, יצא. ועיקר זמנה, מ9 שעות ומחצה ולמעלה, עד הלילה לרבנן, לפי רבי יהודה, פלג המנחה, זה כבר מחלוקת אחרת. מה רואים פה בשולחן ערוך לעדיה? שמנחה גדולה זה דיאבת. עיקר זמנה, מה זה לכתחילה? מנחה קטנה. ככה רואים לדעת השולחן ערוך. יש ראשונים שנוקטים שזמן מנחה גדולה הוא לכתחילה. אז בעצם ייתכן לומר שיש פה מחלוקת. האם להעדיף את הזריזות, את הזריזין מקדימין, או להעדיף את האיכות? הרי מצד אחד, ודאי שעיקר, שבזמן תפילת מנחה קטנה זה יותר מעודר. כי זה עיקר הזמן כנגד קורבן התמיד. אבל מאידך גיסא, אם יש לך כבר אפשרות עכשיו לעשות מצווה, אולי זריזים מקדימים למצוות. בקיצור, מה גובר על מה? זריזים על הידור או הידור על זריזים? תחמיצנה. מצווה הבאה להתחלה, תחמיצנה. זריזים מקדימים למצוות. לא יודע, כל אחד עם הזמנים מה שמסתדר לו. לכאורה איזה צמוד להרבים. טוב, אבל יש אנשים שעד רבה, טוב. אז מה עדיף פה? הזריזות? כן, אנחנו מכירים את זה, את המחלוקת הזאת בהרבה מקומות. למשל, קידוש לבנה בחודש תשרי. מצד אחד, כבר שהגיע ג' בתשרי, 72 שעות מהמולד, לדעת הרמה, אפשר לעשות קידוש לבנה. לדעת בני ספרד והחסידים,
שאוחזים בזה כמו הספרדים בנושא הזה. שבוע ימים מעת המולד, זאת אומרת, זין תשרי, חת תשרי, אפשר כבר לעשות קידוש לבנה, ברכת לבנה. אנחנו נוהגים לעשות במוצאי יום כיפור. למה? כי ברכת לבנה צריכה לעשות בשמחה. ובעשרת ימי תשובה אנחנו בדאגה ובפחד. ורק במוצאי יום כיפור שאנחנו שמחים על מחילת האבונות ובת קול יוצאת מן השמיים ואומרת לך אכול בשמחה את לחמך כי כבר רצה השם את אבוניך, אז אנחנו הולכים לעשות קידוש לבנה. הגויין אומר לא, נכון שאם תחכה למוצאי יום כיפור זה יהיה לזה יותר עידו, אבל מצווה הבאה לידך אל תחמיצן, אז זריזי מקדימי. יש מחלוקת, האם לעשות ברית מילה בבוקר מוקדם בלי שיהיה הרבה אנשים, או לחכות יותר מאוחר שיהיה ברוב עם הדרת מלך, למרות שזה לא יהיה בבוקר מוקדם. מה עדיף? ערוך השולחן כותב שמי שמאחר את ברית המילה לאחר חצות היום, זהו אבון פלילי. זה הלשון של ערוך השולחן. אז יש בזה, מה אתה אומר? השאלה הראשונה של הרב, זה הפריקת העירונות. הם להקים אותה בפריקת מצרים, או להמתין עוד שבוע, נגיד את זה הספרדים, בשבת הראשונה, לעשות איזשהו... טוב. אז זה התשובה הראשונה בחלק א'. חווי דעת. כן, פעם שמעתי שיעור מהגויים רב אושר וייס, אז הוא דיבר על התוספות הראשון בשס, במסכת ברכות, על קריאת שמע, קדמת, יוצאים מדי חובה, לא יוצאים מדי חובה. אז הוא אמר, התוספות הראשון בשס, הרבה רוצים לגמור את השס, לא הרבה זכו לסיים את השס, אבל כנראה כולם התחילו את השס. אז על התוספות הראשון בשס, אפשר, כולם ידעו על מה אני מדבר. על כל פנים, אז זה בעצם, זה כבר מחלוקת רדווז וחכם צבי. מה עדיף, זריזות או עידור? בימינו, אם מתפלל מנחה קטנה, כן. בצהרי היום, אז אלה שרגילים, המבוגרים במיוחד שבאים לבית כנסת להתפלל, לפעמים לא מוצאים עשרים למנחה, וזה כבר נעשה להם ממש לחפש בחוץ, אולי יבוא, וזה, ולכן, היה עדיף לבטל את כל המנחה של הצהריים. אחרי צהריים. לא, של הצהריים, כלומר של המוקדם. באמת, זה מנחה גדולה. כשאתה עולה בכנסת, מחפשים, ואין... טוב, זה הכל לפי העניין. זמן קצר שם. אני מדבר איתך למשל על אברכים, כוילר. אצלנו בכויל עכשיו בחורף, עושים תפילת מנחה ב-12:50. אנחנו נהיה שם בכויל גם ב-4:30. אותם 15-20 אברכים יהיו גם אז וגם אז, ובכל זאת עושים מנחה גדולה. אז טוב, אז מה עדיף, זריזין או איכות? אומר החתם סופר דבר מעניין. בעצם זה כבר מחלוקת הרדווז והחכם צבי. למה זה מחלוקת רדווז והחכם צבי? יש תשובה בשו"ת רדווז, שהרדווז נשאל מה הדין יהודי שנמצא בבית סוהר, והוא מבקש מהשליט כל מיני, מבקש כל מיני בקשות חנינה. שחרור, יש לי ברית מילה של נכד, ויש לי בר מצווה של בן, ויש לי חתונה של דוד, ויש פה שמחה במשפחה, ופה הוא מבקש, דוחים את בקשותיו, עד שבסוף השליט אומר לו, אתה יודע מה, יום אחד בשנה אתה יכול לבחור, ביום הזה אתה מקבל שחרור מבית הכלא. אתה רוצה להחליט מחר, זה יהיה מחר. עוד חצי שנה, עוד חצי שנה. עכשיו אותו יהודי שואל את הרדווז ואומר, אז מה לבחור? לבחור ביום כיפור, לבחור בפורים, קריאת מגילה, לבחור בראש השנה שאני אוכל לשמוע שופר. מה לבחור? אומר לו הרדווז, מחר בבוקר. המצווה הראשונה שבאה לידך ואתה יכול לקיים אותה, זה מחר, אולי היום אפילו, כן? אל תחשוב על מצוות חשובות, על שופר, על זה. תחשוב מיד, מה שאתה יכול. החכם צבי חולק עליו. החכם צבי, כמדומני, סימן עוני, חולק עליו. ואומר שלא, שאולי צריך להתחשב בזה. זה מחלוקת ידועה. למשל, יהודי שהרופאים אומרים שהוא לא בקו הבריאות. והרופאים אומרים שהוא לא יכול לצום שני צומות בשבוע אחד.
אז עכשיו הוא בא ושואל את הרב, אז מה לבחור, בצום גדליה או בצום יום כיפור? באיזה צום לבחור? ודאי שצום יום כיפור יותר חשוב, אבל צום גדליה מגיע שבוע לפני. גם יותר קל. אז זה טוב, זה מחלוקת ידועה. אומר החתם סופר בחידושים למסכת חולין, שהתחילו ללמוד חולין בישיבה הרמה בפרשבורג, אז זה היה פרשת חיי שרה. החתם סופר כתב הקדמה, וההקדמה, הוא נכנס לפרשת השבוע. מה פרשת השבוע? מה הוא כתב? הוא אמר שאברהם, פרשת וירא, אברהם הוא כל הזמן כתוב וימהר, וימהר. אברהם כל הזמן הזדרז. וימהר, ואל הבקר רץ אברהם. וימהר אברהם האוהל על שרה אמו. והוא אומר לה, קמח. כן? אומר לה, קמח, קמח. היא, ככה כתוב, סולת. למה? כי סולת זה קמח מאוד מנופה. נפה אחר, נפה אחר, נפה אחר, נפה 13 נפות. אבל קמח זה הבסיס, זה התחינה הראשונה. אברהם אמר, תשמעי, יש פה אורחים שמחכים לאוכל. אין לנו זמן עכשיו להתחיל לעשות כל מיני פאצ'קראי וסולת. יאללה, זריזים. אל הבקר רץ אברהם וימהר, ופה זריזים. נכון שזה יבוא על חשבון האיכות, קמח ולא סולת, אבל בסדר, זריזים, עדיף. רדווז. אמרה לו שרה, חכם צבי. אמרה לו שרה, נכון, זריזים מקדימים, אבל בואו, לאט לאט, נעשה פה נפה אחר נפה אחר נפה, נביא להם סולת מובחרת, לא קמח עם סובין, נביא להם סולת מובחרת לאט לאט. אז לכן אברהם הוא בחינת למהר, ושרה בבחינת עצלות, עצלות חיובית, אבל עצלות. הגמרא אומרת, נשים עצלניות הן. הגמרא אומרת זה במסכת פסחים, לגבי בדיקת חמץ, וגם הפוסקים כותבים את זה לגבי שחיטה. יכול להיות שאישה כשרה לשחוט בהמות, אבל בדיקת הסכין, שצריך לבדוק את הסכין, 12 בדיקות על האצבע, שזה צריך התבוננות ומתינות, זה לא נותנים לאישה. כי אלא, כן, נשים עצלניות הן. אז אם כן, אז לכן כתוב, לכן, שנייה אחת, לכן שרה המתינה, ובסוף מה קרה? עשתה סולת, אבל נטמעה עיסה. ובסוף לא היה לחם. למה? אם הייתה עושה את זה מהר, אולי הייתה מספיקה עוד לפני שהיא פרסה נידה. אבל פרסה נידה, ובסוף זה... אז אומר לך, אתה מסופר, על זה נאמר, צופיה הליכות ביתה, כן? שרה אומר, היא מסתכלת על הליכות ביתה, איך נגיש לאורחים, עם המנג'ט הזה ועם ה... פה, איך נגיש, איך נעשה סידור, ובסוף, ולחם עצלות, לא תוכל. לא הביאה לחם בסוף, ולחם לא היה. בגלל העצלות, העצלות מבחינתה החיובית, להדר, אבל אין את המהירות הזאת. אז זה מחלוקת, מה עדיף? אז אחר כך החתם סופר ממשיך עם זה ואומר לגבי... כתוב, יש מדרש בפרשת השבוע, מדרש מפורסם, שרבי עקיבא ראה שהתלמידים מתנמנמים, אז הוא אמר להם מדרש כדי להעיר אותם. אז גם אני רואה את התמה שמתנמנמים, אז אני לא יודע אם המדרש יעיר פה. דווקא את הסכין יכולה לבדוק בקפדנות, בגלל שהיא קפדנית ואיטית. לא ברור למה עם הסכין. כן, נכון, אבל טוב. היא לא את המהירות של הגבר. למה? שהיא פרסה נידה? כל אשר תאמר לך שרה שם וכולה. אז... אנחנו זוכרים שזה מסכת חולין. כן, מסכת חולין, יפה. אז כתוב שהרבי עקיבא אמר לתלמידים, מה ראתה אסתר למלוך על 127 מדינות? ישנות שרה. תבוא אסתר שהיא בת ביתה של שרה שחיה 127 שנים ותמלוך על 127 מדינות. למה זה מהיר את התלמידים? כי בסדר, מה? מצאת 127, מה הקשר בכלל? ואז שאל החתם סופר, למה הוא תלה את זה ב-127 שנים של
שרה. הרי אברהם אבינו בן כמה נפטר? 175. באיזה גיל הוא היה כשהוא הכיר את בורו? לא. מה? נו, מה? 48. 175 פחות 48? 27. מה 27? היה אפשר לומר, תבוא אסתר, שהיא בת ביתו של אברהם, שהכיר את בורו במשך 127 שנה. ברגע שהוא הכיר את בורו, הוא נולד מחדש, לא? זה רמוישה שפירא, זיכרונו לברכה. ככה סיפר לנו הראש כהל, הרב ליכט. פעם הוא התארח אצלו לסעודת שבת, והיו שם שני בעלי תשובה, שרמוישה שפירא זכה להכניס תחת כנפי השכינה, כמו עוד הרבה אחרים. אז הוא אמר לראש של הרב ליכט, תכיר, זה מוישה, הוא בן 5. וזה שלוימה, הוא בן 3. הוא חזר בתשובה לפני 5 שנים, הוא חזר בתשובה לפני 3 שנים. אז בין 48 עד 175, 127. אז החתם סופר שם עושה שם חשבון יפה, ואומר שהגמרא אומרת במסכת מגילה, בעצלתיים עמך המקרא. למה עם ישראל היה מפוזר ב-127 מדינות? על שלא עסקו בתורה כראוי. אומר החתם סופר, מה הכוונה לא עסקו בתורה כראוי? לא עסקו בתורה מתוך עצלות. איפה מצאנו את מידת העצלות? אצל שרה. ואסתר מלכה על 127 מדינות, שזה לא דבר טוב. כינוס לצדיקים, טוב להם, הנאה להם והנאה לעולם. 127 מדינות זה פיזור. אז תבוא אסתר, שהיא בת ביתה של שרה, עצלות, תלצות, עושה שם חשבון גדול, ולכן רבי עקיבא שורת התלמידים מתעצלים ומתנמנמים, אז הוא אמר להם את ה... זה המהלך של החתם סופר. זה בזמן העצלות. בחידושים, ולחם לא אכל. ולחם עצלות לא תוכל. טוב, אז לענייננו. אז אפשר לומר שזה כבר המחלוקת. האם זמן מנחה גדולה מבחינת זריזים, או זמן מנחה קטנה מבחינת איכות, שזה עיקר הזמן. למה היא עושה... מה? אתה יכול להכניס גם לכל העניין הזה, תדיר ושאינו תדיר. למה היא עושה השולחן ערוך? שמשולש פה. נכון. למעשה השולחן ערוך פסקנו שמנחה קטנה עדיפה. יש בראשונים דעות לכאן ולכאן. יש אומרים שמנחה גדולה עדיפה, אבל השולחן ערוך פסק שמנחה קטנה זה עיקר הדין. ואם כן נשאלת השאלה, מדוע בישיבות ובכוללים נהגו לעשות מנחה גדולה? הרי בדרך כלל אברכים ובחורי ישיבות הם מאדרים ומקפידים. אז איך יכול להיות שפה הם הולכים על ה... על הזמן של דיעבד, שמדובר על זמן הדלקת נרות חנוכה, שזה עם שקיעת החמה או צאת הכוכבים, אז מפסיקים את הסדר באמצע והולכים, ולא אומרים, טוב, נדליק אחר כך בשבע, נדליק אחרי סדר ג' או בזמן ארוחת ערב. לא, מפסיקים את הסדר באמצע. ודאי שהרבה ביטול תורה נגרם מזה, אז למה מנחה לא מקפידים על הזמן שלכתחילה? אז בשו"ת יחווה דעת, באמת נשאל את השאלה הזאת, והוא מסביר ואומר ככה. טוב, הוא מביא קודם כל את המחלוקת של הראשונים, איזה זמן עדיף, ובסופו של דבר הוא אומר שמכיוון שיש ראשונים שפוסקים שאסור לאכול סעודה לפני זמן מנחה גדולה. אפילו לפני זמן מנחה גדולה. עכשיו, בישיבות הסדר הוא שנגמר הסדר באחד, ואז יש ארוחת צהריים. איך נאכל ארוחת צהריים לפני תפילת מנחה? אז מעדיפים לעשות תפילת מנחה לפני ארוחת צהריים, אפילו שזה דיעבד יותר, כדי שלא להיכשל בלהיכנס לסעודה קודם תפילת המנחה. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה ליישב... מה? אתה אומר, והסבוצה בישיבה לא תימשך. כמה כבר... כמה כבר, מה כבר יש לקחת שם? טוב, זה... מה? הסעודה? כן, היה אחת בשש שעות עוד לפני שהגיע הזמן, ואחת בערב אחרי, כנראה אחרי ערבית. זה שתי סעודות, וזה לכן אומר הרמב"ם, צריך לחכות שש שעות בין... לכאורה, מתחתכים
לא, לפעמים זה מה... אתה רגיל... זמנה כל היום. בסדר, שם, זה לא. שם באמת. כל תפילה, כל דבר עם הקריטריונים שלו. פה אנחנו אומרים שהפוך. כמו קורבן תמיד, קורבן תמיד שבין הארבעים. בדיעבד, משש וחצי, שעה שישית ומחצה יצא. לך תחילה, לא, יחכה עד תשע ומחצה. אותו דבר לגבי זמן תפילת מנחה. אפשרות נוספת ליישב את המנהג, זה... זה בעצם בגלל הנושא של ביטול תורה. הרי אם יצטרכו להתפלל תפילת מנחה בזמן, אז יוצא שבאמצע הסדר יצטרכו להפסיק את הסדר למנחה, וזה יגרום הפרעה לסדרי הישיבה. ולכן, מכיוון שבלאו הכי, נכון זה לא כמו השולחן ערוך, אבל צריך לדעת שיש ראשונים שנוקטים שלכתחילה זה זמן מנחה גדולה. יש ראשונים שנוקטים ככה, השולחן ערוך לא פוסק. הגאון מבינה משהו מצדד כמו הראשונים שאומרים שלכתחילה זה זמן מנחה גדולה. אז בצירוף זה, ולכן באמת ככה נהגו בישיבות, שזה בעצם יוצא לו כלא כדעת מרן השולחן ערוך. בישיבות יש עוד דבר. בישיבות יש עוד דבר שעושים גם מנחה קצרה. לא רק מנחה גדולה, אלא מנחה גדולה קצרה. מתחילים את חזרת השעת. שמה זה מנחה קצרה? זה מנחה שאין חזרת השעת שלמה, אלא החזן מתחיל... חזרת השץ, מגיע לקדושה, הציבור עונה לקדושה, והוא מסיים הקהל הקדוש, וממשיך הלאה תפילת הלחש, ואז הציבור מתחיל את תפילת הלחש שלו. אז נשאלת השאלה, מה זה מנחה קצרה? בשלמה, אם מדובר באופן שאנחנו יודעים שלא נספיק לעשות חזרת השץ עד סוף הזמן, אז בסדר, תפוס מה שאתה יכול, תעשה חזרה דייבית, תעשה משהו כזה. להספיק קדושה, לא יהיה חזרת השעץ, אבל לפחות להספיק קדושה. אבל כשיש לך מתפלים בישיבות, מנחה גדולה, כן? יש לך עכשיו עוד הרבה שעות, אז עושים גם מנחה קצרה. האם זה לא להוסיף חטא על פשע? אז גם בזה, תשמעו, זה פלא עצום. תראו במקור, תראו פה איזה יותר מעניין משהו... מעניין, אינטרסנט אזך, בעמוד מספר 12. בעמוד מספר 12 יש פה צילום מספר רץ כצבי, שהוא כותב בעמודה הראשונה למטה, בעמודה הראשונה למטה, טעם נוסף ליישב את מנהג הישיבות. שמעתי בשיעור מהרב איסוכו פרנט, רם בישיבת נר ישראל בבולטימור. בשם הגויין רבי יעקב קמינצקי, שעיקר התקנה להתפלל מנחה קטנה, נתקנה רק לבית כנסת, ולא למקום שמתפעלים כגון במשרד או בעולם חתונות, וכן לא בבתי מדרש וישיבות, ולכן הם ניסו להתפלל מנחה גדולה. לאחר זמן מצאתי כאין סברתו של רבי יעקב בשו"ת גבעת שאול, שכתב ולמד זכות על הנהוג בישיבות להתפלל מנחה קצרה ללא חזרת השץ, ואולי יש לצדד עוד מה שאינם חוזרים לתפילה, משום שישיבה אינה בית כנסת אלא בית מדרש. ואפשר שרק בבית כנסת אשר הוא מקום קבוע לתפילה לכל העולם ואשר שם מתקבצים כל העם וגם העמי הארץ שאינם יודעים להתפלל, לכן תקנו לחזור התפילה בכל רם כדי להוציא את מי שאינו בקי. ומסתבר מאוד שמי שעושה מניין בביתו בדרך מקרה, כגון לפני שבע ברכות, שאין חל על המתפעלים חיוב של חזרת השץ. חזרת השץ זה תקנה. תקנה שהשליח ציבור יחזור ויתפלל כדי להוציא את אלו שלא יודעים להתפלל. הוא רוצה לומר שעיקר התקנה זה בבית כנסת, אבל לא במניין שמתקיים שלא בבית כנסת, בין אם זה מניין על דרך הקבע, ועל אחת כמה וכמה אם זה מניין על דרך התדירות. למשל, אם יש למשל חופה, והציבור מתאסף לחופה ורוצים עכשיו לעשות מנחה באיזה צד, כן, או מסיימים לוויה, ורוצים עכשיו להספיק מנחה, האם צריך לעשות שם חזרת השעץ? למה זה עושים? אבל ייתכן שהתקנה של חזרת השעץ ייתקנה בבית כנסת, ששם זה מקום קיבוץ האנשים וגם עמי הארצות שבאים להתפלל, ואין מי שלא יודעים להתפלל וצריך מישהו שיוציא אותם מדי חובה.
אבל ב... מה? אז הוא רצה להגיד שבבית מדרש, זה ש... בסדר. הנכון שהאמת היא, צריך באמת להבדיל ולחלק, אבל ככה הוא רצה להגיד, ואולי זו הסיבה שנהגו... מה? אבל אם בבית כנסת עושים את זה במקום שיש סידורים, אז קל וחומר במקום שאין לך סידורים. יש שם הרבה עמי הארצות. אנחנו לא הולכים לפי המציאות של היום, לפי המציאות של... למה לא חושב שזה נותן? מה? הנה חינמי. גם שחריס, אם זה לא בבית כנסת, אלא באיזה מניין מזדמן במקום לא קבוע, אז אולי יש לומר שבאמת אין צורך לעשות חזרת השץ. פלא, אה? חידוש גדול, לא שמענו. אמרתי, אמרתי האינטרסנט הזך. לא אמרתי, אמרתי. אבל ככה הוא רוצה להגיד, כן. יש גם טעם שחזרת השץ עושה לפי הסוף, כך כתוב בפוסקים. זה איזה טעם גדול לפי הסוף שאני... יותר לא, אז אני אגיד לך, אני אגיד לך, זה יש לנו בנושא של תקנות של חכמים, אנחנו אומרים בטל הטעם לא בטלה התקנה, כן? ולמה? בעיקר בגלל, גם בגלל הסיבה שאתה אומר, בגלל שיש תקנה יש לה טעם נגלה, אבל יש לה גם טעמים נסתרים ועליונים. אבל עכשיו אנחנו לא רוצים לבטל תקנה. אנחנו רוצים להגיד שמלכתחילה כשתקנו לעשות חזרת השעץ, תקנו רק ב, למשל מגן אבות, נכון? בליל שבת, שזה מעין שבע, חזרת השעץ של תפילת ערבית. אומר מרן השולחן ערוך, אם עושים תפילה בבית האבל או בבית המשתה, לא אומרים מגן אבות. הבן איש חי חולק, בגלל שבמגן אבות יש כל מיני עניינים. אבל אנחנו מדברים פה מלכתחילה שתקנו או לא תקנו על, על מניינים בשדות, למשל, מזדמנים. אחרי שתקנו, אתה צריך ודאי לקיים את התקנה, גם אם היום יש סידורים וכולם יודעים להתפלל. טוב, זה אפשרות שהוא מעלה כאן. טוב, אני רק אסיים, הבטחתי בהתחלה, מה זה זמן תפילת, מה זה תפילת מנחה? למה נקרא מנחה? אז מנחה זה על שם המנחת החביתין, שהייתה מגיעה ביחד עם קורבן התמיד. שואל התוספות, אבל גם ביחד עם קורבן תמיד של שחר היה מנחת חביתין, חציה בבוקר וחציה בערב. אז בתוספות, נכון, אבל בבוקר יש לנו שם אחר, שחרית. ובערב יש לנו שם של ערב, אז בצהריים לקחנו את המנחה על שם המנחה שבאה ביחד עם, קורבן התמיד. או שמנחה זה לשון חמה, בזמן שהחמה נמצאת בראש האילנות, נקרא לזה. טוב, יש בזה כמה אפשרויות. מה? הרמב"ן אומר שזה מנוחת השמש. נשאלת השאלה, אם זה מנוחת השמש, מנחה מלשון מנוחה, נכון? אם זה מנוחת השמש, לכאורה זה הזמן שהשמש התחילה לנוח. לכל פנים למה שנראה לעינינו. ולא בזמן שהיא בשיא כוחה. בשיא כוחה, בתבורו של רקיע, בצהריים. טוב. כפי שאני רגיל להגיד, יותר ממה שאמרתי לכם, אני נמצא בחוברת שלפניכם, יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא ישמע לכל תפילתנו, ויעננו, ויזכה את כולנו בבשורות טובות, ישועות ונחמות. יש לנו תפילת מניין לערבית. כמה, מי לא יתפלל ערבית? אז מי יכול...